הגזרה הצפונית מתחממת, נסראללה מאיים, בכירים איראנים מסיירים סמוך לגבול עם ישראל, אבל אל דאגה, לשר הביטחון יואב גלנט יש תוכנית בקנה מידה היסטורי. אם חלילה יתפתח פה הסלמה או אירועים מלחמתיים, אנחנו נחזיר את לבנון לעידן האבן. אוקיי, תוכנית בקנה מידה פרה-היסטורי. המהפכה המשטרית מפוררת את צה"ל מבפנים, מאות טייסים ונווטים פרשו ממילואים, קצינים וחיילי חי"ר מצטרפים. האם עכשיו זה זמן טוב עבור גלנט לצאת בהצהרות כמו נחזיר את לבנון לעידן האבן? כדי לענות על השאלה מצטרף אלינו כתבנו הצבאי אמיר גליקמן. ערב טוב. אמיר, האם אנחנו בדרך למלחמת לבנון שלישי? לא. לא תהיה מלחמה כי לא תהיה לבנון. תקופת האבן, מכיר, אוגה בוגה, מערות. אני מקווה שהלבנונים התחילו לשייף חניתות, כי הממוטות האלה לא הולכות להכחיד את עצמן. אמיר, נו, מה עכשיו? תקופת אבן, צהל לא קשיר, מאות טייסים פרשו, המטוסים עומדים כבר חודש על אורות מהבבים. אם גלנט אמר תקופת האבן, הוא יחזיר אותם לתקופת האבן. או לפחות לתקופת הברונזה. כן, הברונזה. איך הם יתקפו אותנו? עם פיגיון? זאת חרב קטנה, הסיבה היחידה שלא קוראים לזה חרבוני, כי זה בעייתי באיות. כן, כן. אז באמת, זה לא רציני. אנחנו בישראל על סף מלחמת אזרחים, ושר הביטחון שלנו מדבר על מלחמה עם לבנון, להחזיר אותם לתקופת האבן, לתקופת הברונזה. אוקיי, אוקיי, אז תקופת השיש? זו תקופה? אני באמת לא חושב שהם מחלקים תקופות בהיסטוריה לפי חומרי בנייה. אז בואו נוותר גם על עידן הטיח ותור הפורמייקה. אוקיי, אוקיי, הבנתי. עזוב היסטוריה עתיקה. בואו נחזיר אותם ל-60s. הכל בכלל peace and love והיפים. אף אחד לא רוצה מלחמה, כולם רק רוצים לעשות אסיד ולשחק פינג פונג עם נשיא ארצות הברית. יכול להיות שאני מבסס את המידע הזה על הסרט פורסט גאמפ. אז בואו... בואו ננסה לבסס את האסטרטגיה הצבאית שלנו על המציאות. אוקיי, אוקיי, הבנתי, אני יודע. בואו נחזיר אותם ל-80s. איך הלבנונים יתקפו אותנו כשהם כולם מתים מ-AIDS? יכול להיות שאני מבסס את המידע הזה על הסרט פילדלפיה. אמיר, הכל בסדר? היה אתמול מרתון טום הנקס ב-10 סרטים. אבל בסדר, עזוב. עזוב תקופות היסטוריות. אולי גם אם תפגע בהם במישור האישי, אולי הוא יחזיר את לבנון לתקופת התיכון. לא יהיה להם כוח להילחם בכלל, הם רק יפוצצו חצ'קונים, ישמעו מוזיקה עצובה, יסתגרו בחדר, יפתחו את העמוד האמצעי של מעריב לנוער, ופשוט יתחילו... בואו! כולם הבינו, אין אחד שלא הבין. אוקיי, עכשיו אני אדגים. אמיר, בואו נחזור למציאות. עד השבוע בצה"ל התעקשו שלמרות הסרבנות לשרת במילואים, צה"ל עדיין כשיר למלחמה, פתאום הכותרות התהפכו. מה השתנה? החיילים שהתפקיד שלהם הוא לשקר לגבי הכשירות של צה"ל, הפסיקו להגיע לצה"ל. והצטרפו לאחים לנשק. לא, האמת שהם הצטרפו למחאת ההייטקיסטים. הם החליטו להשתמש בכישורי השקרנות שלהם באזרחות, ופתחו חברות קריפטו. אז מה באמת המצב של צה"ל? אנחנו כשירים למלחמה? תלוי מי. לבנון? לא. סוריה? לא. איראן? יש להם צבא? כן. אז לא. אז עם מי כן? יש שבט קטן בזמביה, שלא יצר קשר עם העולם המודרני. הוא נקרא... והם עדיין משתמשים בוודו. ואנחנו שירים לנצח וודו. אולי יש לנו שני נערי גבעות שיודעים פולסא דנורא? או-אה, הגענו לזה. תגיד, יש לגלנט פתרונות אמיתיים למצב, או שהוא רק מאיים במסע בזמן? לא רק, לא רק, עלה גם הרעיון של מסע בין-ממדי. בקיצור, אנחנו משחקים בפנטזיה. כן, ברור. מה ברור? זה מה שיש לגלנט לעשות? הוא שר הביטחון. בסדר, גם אני שר הביטחון. בוא. אין לו צבא, איך הוא יותר שר ביטחון ממני? זה הכל בכאילו, אתה רוצה להיות אלוף פיקוד צפון, ליאור? כן, אבל בקריה. סגור. תגיד רגע, אמיר, אתה מדבר עם גלנט, הוא באמת מאמין שישראל יכולה להחזיר עכשיו את לבנון לתקופת האבן? ליאור, תראה את גלנט. יושב בממשלה עם כל מיני נערי גבעות, שרים משוגעים שרוצים להעביר פה חוקי הלכה כמו לפני מאות שנים, מתכננים לבנות בית מקדש שלישי. אז אם ישראל בכל מקרה חוזרת לתקופת האבן, חשוב להחזיר לשם גם את לבנון, אחרת זה פשוט לא כוחות. נסראללה באמת איים להחזיר את ישראל לתקופת האבן. אין צורך, אנחנו עושים את זה לבד. תודה רבה.